ערבים זה חמאס. ערבים זה חמאס. ערבים זה חמאס. יהודים זה חמאס. יהודים זה חמאס. חמאס. נוצרים חמאס. חמאס. ערבים חמאס. יהודים חמאס. נוצרים חמאס. לא. מוסלמים הם הכי טובים. אה? יהודים הם הכי טובים. באמת? נוצרים הם הכי טובים? אה? תראו מה הם אומרים. יש לנו אלוהים, קוראים לו גד. אה? לא, קוראים לו אלה. אם כבר אלוהים, אז ממציאים עליו סיפורים. אה? הוא ירד לכאן בגוף, כמו של אנשים, בעצם לא, התגלה למשה פנים מול פנים. בסוף מסתבר שכל דת הם בכלל מאותה הקט. לכולם יש אמונות שאותם מגבילות אמונות ולא הוכחות. יש דמיון מודרך. יש דמיון מודרך, גם 10 ספרות ממה לגבי עולמות אחרות או איזה אורות. אלוהים הוא אור. תנו באמת. ראיתי אותו בחלום או בהזיה, מתתי וקמתי לתחייה. אתה לא מאמין לי, זו הייתה ממש חוויה. נו באמת. נוצרים ראו את ישו לאחר המוות. אחר המוות. יהודים ראו את אלוהים כהור לוהט. לכן ברור, לעולם ההוא יש כל מיני וריאציות. כל סיפור מהם היה מותאם לפי הדמיון שהדריך אותם. הזזתי כוסות, זו הייתה רוח. קוראים לזה סיאנס, אין לי כבר כוח. כוללו הוכחות. הוכחות, ביש, אתה לא מרגיש? יש עולם אחר, את המוות מחיש. סיפור עצובה.